Шон Тоймов. אחת, שתיים, סתיו, שומעים אותי כמו שצריך? לא שומעים אותך. אותי לא שומעים. שומעים? לך שומעים, אותי לא שומעים? אותך לא שומעים. אוקיי. יותר טוב, עכשיו שומעים יותר טוב? אחת, שתיים, טסט, טסט. יעל כותבת ששומעים. את שומעת, לא שומעת, סתיו?
ערב טוב לכולם, אנחנו ממש עוד כמה דקות נתחיל, מחכים ככה לעוד מצטרפים שהם בדרך. עניין של כמה דקות, אנחנו מתחילים עם הטרנדים ל-2025, זה בינתיים אתם מוזמנים לקחת איזה כוס קפה, ואנחנו תכף ניפגש.
ערב טוב לכולם, נעים מאוד, ערב שקט. אני יעל, אני הסמנכ"לית של מכללת ג'אמפין. אנחנו, מי שלא מכיר, אנחנו מכללה של מקצועות הדיגיטל, יש לנו מעל 1,000 בוגרים ובוגרות, 80% מהם עובדים ממש בתעשיית השיווק הדיגיטלי כיום, וזה ממש כיף. היום דולב, המרצה שלנו לטיק טוק, ו-AI ומשפיענים ועוד הרבה. הוא ידבר איתכם על כל מה שמצפה לנו ב-2025, בסושיאל ובעולם המשפיענים. וכדאי לכם להישאר לסוף, כי אנחנו נצ'פר אתכם בהנחה לסדנאות AI שדולב גם מעביר, החל משבוע הבא, בתוכן, עיצוב, סאונד ווידאו ועוד. אז תהנו, ואני מעבירה את זכות הדיבור לדולב. טוב, ערב טוב לכולם. בואו נעשה ככה ששומעים אותי, רואים את המצגת כמו שצריך. אני רואה פה פרצופים מוכרים כבר, גם פרצופים ותיקים, גם פרצופים חדשים, הכל מהכל. אז טוב לראות אתכם. אנחנו הולכים לדבר, כמו שיעל אמרה, על הטרנדים הגדולים בסושיאל 2025. אז יאללה, בואו נצא לדרך. כמובן, מי שמכיר אותי קצת, או היה בהרצאות שלי בעבר, מבחינת שאלות, אתם תמיד מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט, ותוך כדי אני גם אעצור אולי ואתן זמני שאלות, אבל כל מה שמעניין אתכם ואתם רוצים לדעת, אתם מוזמנים לשאול בצ'אט. בואו נתחיל. טוב, קצת עליי בשורה. 6 שנים הייתי מנכ"ל של סוכנות התוכן פרש, ניהלתי מותגים כמו סמסון, כמו ביימי, כמו KFC, כמו שטראוס בעולמות הסושיאל והמשפיענים. כמה שנים לפני זה הייתי גם פרילנסר וגם איש סושיאל של קוקה קולה והרבה מאוד דברים. והיום אני בעיקר מרצה ויועץ. אז בואו נתחיל. קודם כל, לפני הכל, הדבר שהכי חשוב להכיר ולדעת השנה, זה שהדבר שאנחנו קוראים לו מסע לקוח, או המשפך השיווקי, מי ששמע את המונח הזה, השתנה. מכירים את המשפך שאתם רואים כרגע על המסך בתמונה? המשפך הזה זה המשפך השיווקי שהיה נהוג לדבר עליו. היו מדברים איתנו על לייצר מודעות, ואחר כך לייצר מעורבות, ובסוף נצליח לייצר מחירה בשלב אחרי שלב אחרי שלב, בצורה מאוד מאוד מסודרת כזאת. מה שאנחנו מבינים הכי טוב השנה, זה שהמשפך כבר לא נראה ככה, בטוח לא כשמדברים על רשתות חברתיות, אלא הוא נראה יותר ככה. בואו נסתכל על האינפיניטי הזה, על הספירלה הזאת שאנחנו רואים כרגע, וננסה להבין מה הכוונה לזה שהמשפך כבר לא נראה ככה, אלא נראה ככה. אז תנסו לחשוב גם על עצמכם היום כלקוחות, ותנסו לחשוב איך אתם מתנהגים בסושיאל. האם אתם רואים תוכן של מותג, ואחר כך שוקלים לקנות, ואחר כך קונים, ושם זה נגמר? או שאולי זה בעצם נראה כמו איזה מין סוג של מסע כזה יותר מורכב, שבו אתם מגלים איזה מוצר או מותג חדש בטיק טוק, או ברילס, או אצל משפיענים, ואחר כך אתם הולכים לבד ומבצעים חיפוש של ביקורות, של תוכן גולשים, של UGC, משהו שנדבר עליו היום לא מעט. ובנקודה מסוימת אתם גם מתחילים לעקוב אחרי העמוד של המותג הזה, ורק בסוף אתם שוקלים אולי לקנות משהו, ובסוף אתם באיזושהי נקודה, על גבי הלופ הזה, מחליטים לקנות. והדבר הזה הוא בעצם לופ אינסופי, כי אחרי שקניתם, אתם ממשיכים הפעם לכתוב את הביקורות, ואחר כך להגיב למותג, ולגלות עוד משהו שלו, ובסוף שוב לקנות, וכך הלאה והלאה והלאה. אז קודם כל, לפני הכל, משפך השיווקי, הוא לא נראה ככה, הוא נראה ככה. דבר הבא שאני רוצה שנדבר עליו זה, איפה הלקוחות שלנו מגלים היום את המוצרים והמותגים, לפי מחקרים. אז מסתבר שבמקום הראשון, בגילוי מוצרים, נמצאת דווקא טיק טוק. 77% מהקהלים שסקרו, אמרו, אני מגלה מוצרים ומותגים חדשים בטיק טוק. שם אני מגלה, שם הכל קופץ לי בפורי ובפיד, ואני מגלה מוצרים ומותגים חדשים.
רק אחר כך 75% באינסטגרם, ובסוף פייסבוק בחלק התחתון. מי מזדהה עם זה, דרך אגב, בהרמת יד, מגלה מוצרים חדשים, מגלה מותגים חדשים בטיקטוק כבר היום, משתמש בטיקטוק לגלות מוצרים, מותגים, נראה ככה. יש פה מישהו, כן, ככה, עושים גם פרצוף, חלק כן, חלק לא. מעולה. דיברנו על זה שאנחנו מגלים, והקהל שלנו מגלה מותגים ומוצרים באינסטגרם ובטיקטוק בעיקר, ודבר שחשוב שנבין, בנוסף, זה הסיפור של תרבות. להרצאה הזאת קוראים לא רק טרנדים 25, אלא טרנדים ותרבות, Trends and Culture. למה קוראים לזה טרנדים ותרבות? כמו שאתם שמים לב, או שלא שמתם לב, ועכשיו אנחנו נשים לזה לב יותר, התרבות מתחילה היום בסושיאל, והופכת למציאות, ומה שקורה במציאות עובר לסושיאל, ובעצם יש לנו איזה מין ערבוב. אנחנו צריכים להתחיל להתייחס בעצם לעצמנו בסושיאל, ככאלה שרוצים לייצר את המציאות, ולא רק לתעד את המציאות. זאת אומרת, אנחנו לא רק משתמשים בפלטפורמות האלה כדי לסקר ולתעד דברים שקורים לנו כעסקים או מותגים, אלא אנחנו גם רוצים לגרום לזה להשפיע על המציאות שלנו, ואפשר לראות פה כמה דוגמאות מטורפות שהיו השנה, וזה דוגמה כמו הבחור הזה, אם מישהו מכיר אותו או שמע עליו, שהוא קראו לו נער המלפפונים של הטיקטוק, שכל מה שהוא עשה זה להכין סלטים רק עם מלפפונים ומתכונים רק עם מלפפונים, וזה אשכרה גרם לסולד אאוט של מלפפונים בכמה מדינות בעולם. זאת הרמה של ההשפעה. יוצר תוכן בטיקטוק שעושה מתכונים וגורם בסוף למחסור במלפפונים במדינות בעולם. אז זה הרמת השפעה שאנחנו יכולים לייצר היום. ראינו את זה גם פה בארץ, עם קראנץ' פיסטוק, נכון? וקראנץ' קורנפלקס, והשנה היה לנו גם קראנץ' במבה אדומה, מי שלא פספס את זה. זה הטירוף הזה בעצם שמתחיל בסושיאל ומתגלגל למציאות, ולהפך. בעבר היינו מסקרים את המציאות בסושיאל, היום אנחנו מייצרים את המציאות בסושיאל, וזה מה שאני רוצה שאתם תזכרו ותחשבו עליו יותר לעומק, עכשיו כשאתם מתחילים או פועלים כבר היום בניהול של תוכן למותגים או לעסקים, או אפילו לעסק של עצמכם. דוגמה מצוינת לדבר הזה זה הבחור הזה, אם מישהו מכיר אותו, שהוא בסך הכל היה ספר שעושה לפן שלו ביקורות על שווארמות. זה מה שהוא היה עושה. בן אדם היה עושה ביקורות על שווארמות, היה הולך בכל הארץ, ובודק איפה יש את השווארמה הכי טובה, ונותן לה ציונים כתחביב נטו. הוא נהיה כל כך גדול בתחום הזה, בטיקטוק, שבסוף מספר שעושה ביקורות שווארמה בטיקטוק, הוא הפך להיות בעלים של רשת שווארמיות בכל הארץ, שהיא סופר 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 מצליחה. מה זה מלמד אותנו? שאנחנו בעצם יכולים ליצור תוכן, וכמו שאמרתי קודם, להפוך אותו למציאות ברמה הכי גבוהה שיש היום. הוא לא צריך לסקר את החיים שלו כספר, אלא אם הוא מחליט שהוא מומחה בשווארמות, או אם מישהו אחר מחליט שהוא מומחה בפיתוח אישי, או אם מישהו שלישי מחליט שהוא מומחה ב-AI או ביצירתיות או בכתיבה, הוא יכול לייצר את הדבר הזה, והדבר הזה הופך למציאות אמיתית. זו דוגמה מצוינת, מי שרוצה לחקור או לראות קצת על הבחור הזה, אז קוראים לו גמליאל, ולשווארמיות שלו קוראים שווארמה של שרדר, הגלגל של שרדר. סיפור אמיתי, מטורף, מי שלא שמע, חובה לקרוא על זה קצת יותר, יש גם כמה כתבות על זה. אוקיי, אז אמרנו, התרבות משפיעה על המציאות, והסושיאל משפיע על התרבות, ואחד הטרנדים הגדולים התרבותיים שקורים כרגע בסושיאל, ובכלל בעולם של מותגים, זה נוסטלגיה. לא יודע אם שמתם לב לזה, אבל אנשים פשוט חוזרים אחורה. הלוקים משנות ה-2000 ומשנות ה-90, ותקליטים, ווינטג', והרבה מאוד דברים שחוזרים פתאום, כי אנשים נורא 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 רוצים את התחושה הזאת של לחזור אחורה. יותר מזה, גם מוצרים שהיו בעבר וירדו מהמדפים, אנשים תמיד בטירוף של תעשו לנו את הטובה הזאת, תחזירו את המוצר הזה למדפים, זה היה מוצר שגדלנו עליו, זה הילדות שלנו וכו' וכו'. ונוסטלגיה זה לא רק טרנד שקיים בעולם של צרכנות, אלא זה גם טרנד מאוד מאוד חזק בעולמות של סושיאל. איך אנחנו יכולים להשתמש בזה השנה? ליצור תוכן שיושב על רגעים, על סיפורים, על סטורי טלינג, על מוצרים מהעבר, על תמונות מהעבר. אם יש לנו עסקים שקיימים הרבה מאוד שנים, דווקא לחבר אותם לפן הנוסטלגי, לתקופות שהם הוקמו, לרגעים שבהם
בעצם התמונות הראשונות של אותו עסק נוצרו. הדברים האלה הם מייצרים אמוציות, רגשות אצל אנשים, ורגשות מייצרים, מעורבות, ומעורבות בסוף, כמו שהבנו, מייצרת קנייה. אז אנחנו רוצים לייצר רגשות אצל אנשים, לעורר אצלם איזשהו רגש, ונוסטלגיה זה דרך מצוינת לעורר רגש. תזכרו את זה, כמו שאתם רואים כאן קצת נתונים ממחקרים, מסתבר שחבר'ה צעירים, דור ה-Z, כן, זה חבר'ה עד גיל 28 בערך, הם אומרים, מבחינתי נגיד fashion trends, כן, כאילו אופנות של, טרנדים של אופנות, אז הדבר הראשון, קודם כל, זה תחילת שנות ה-2000, זה נקרא Y2K, אחר כך בגדים מה-90's, ואחר כך גם בגדים מה-80's. שתבינו, הכל חוזר, כמו שהאימהות שלנו אומרות, הכל חוזר, באמת הכל חוזר. אז הנה, גם בסושיאל. אוקיי, דבר הבא שהוא מעניין וקורה בעולמות הצרכנות, דווקא מחוץ לסושיאל. מסתבר שאותם קהלים צעירים שדיברנו עליהם, דור ה-Z, עד גיל 28, הם מעדיפים, כן, 64% מעדיפים, חוויית קנייה פיזית. למרות שאנחנו אנשים דיגיטליים, למרות שהצעירים הם כל היום כאילו בטיקטוק ובאינסטגרם וכו', כששואלים אותם, איזה חוויית קנייה אתה מעדיף? הם אומרים, האמת, אני מעדיף חוויית קנייה פיזית. אבל, כשאנחנו מייצרים את חוויית הקנייה הפיזית הזאת, אנחנו צריכים תמיד לחשוב על איך אנחנו הופכים אותה למשהו ששווה שיתוף. מה זה אומר? אם כבר יצרנו חוויית קנייה פיזית, כדאי שהיא תהיה מעניינת, יצירתית, כזאת שאולי אחר כך הם יוכלו לצלם, וגם להעלות אותה לסושיאל. אז אולי הם מעדיפים לקנות פיזית, אבל הם כל הזמן חיים בין הדיגיטל לבין המציאות הפיזית. בגלל זה, כשאנחנו מייצרים חוויית קנייה פיזית, אנחנו צריכים לחשוב איך אני הופך את החוויית קנייה הזאת למשהו ששווה צילום. זה יכול להיות סוכנות רכב, שיש לה איזה שואו מאוד מאוד מגניב ויפה למי שקונה אצלה את הרכב, ואז זה דבר שהוא שרבילי, הוא שווה צילום, נכון? זה יכול להיות חנות שמעוצבת בצורה נורא מגניבה ואינסטגרמית, שאנשים רוצים להצטלם בה, ואחר כך להעלות ממנה תוכן. בעצם אנחנו מבינים שחוויית הקנייה הפיזית לא מתה, להפך, אנשים מעדיפים אותה, בעיקר בתקופה של אחרי קורונה ובית, ואחרי מלחמה וכולם תקועים בבתים, ובתוך החוויית הקנייה הפיזית הזאת תמיד תחשבו על הסושיאל. איך בחוויה הקנייה אני מייצר תוכן החוץ. אוקיי, טרנד הבא שאני רוצה לדבר עליו זה טרנדים בעולם התוכן, לא בעולם התרבות, אלא ממש בעולם התוכן. אז ככה, לימדו אתכם, או אמרו לכם, או ראיתם, שצריך לערוך נורא נורא מושקע, ולעצב הכל, ולהשתמש באפקטים וכו' וכו', כדי להצליח בסושיאל. אז תנו לי לחדש לכם, מסתבר שהטרנד הוא הפוך. יוצרי תוכן הכי גדולים בעולם, בעצם מתחילים להפסיק, כן? לערוך את התוכן שלהם. הם מעלים תוכן, מה שנקרא רף, תוכן כמעט ולא ערוך, אוקיי? פה בכתבה הזאת אומרים, ביי ביי פלאשי קאטס, כן? This YouTube and TikTok creators are all about strip down look, כן? עזבו אתכם מעריכות מורכבות וצבעוניות ומלא אפקטים, תתמקדו דווקא במשהו שהוא הרבה יותר רף, הרבה יותר אותנטי, והדוגמה הכי טובה לזה מהשנה, שרק הולכת ומתחזקת לקראת שנה הבאה, זה ההבדל לדוגמה בין מיסטר ביסט, מי שמכיר אותו, זה היוטיובר הכי גדול בעולם, יש לו גם כמובן טיק טוק מאוד מצליח, שהכל אצלו ערוך ומעוקצע והכי מדויק, ולעומת הבחורה הזאת מצד שמאל, שמי שלא שמע עליה, אני כותב לכם את השם שלה בצ'אט, כן? ותחקרו על זה אחר כך, הולכים לעשות עליה סדרה בנטפליקס, קוראים לה ריסה טיסה, בחורה שפשוט פותחת מיקרופון באוטו, ומתחילה לדבר על הגרוש שלה, בלי עריכה, בלי אפקטים, בסרטונים של, שימו לב, 8 עד 10 דקות לסרטון, והיא נהייתה מגה ויראלית, 200 מיליון צפיות בשבוע, ונטפליקס הולכים לעשות עליה סדרה. אז למי זה נותן הזדמנות? למי שיושב פה ואומר, תראו, אני לא יודע לערוך יותר מדי, אני לא מבין באפקטים, אני לא איזה מעצב גדול. האמת היא שאתם כבר לא צריכים. דבר שמספיק היום זה לפתוח מצלמה ולדבר בצורה הכי אותנטית שאפשר, ומסתבר שהדבר הזה הוא לא רק עובד, הוא אפילו טרנדי, אפילו בארצות הברית, וכמובן גם הולך ותופס תאוצה בישראל. יש למישהו שאלות בינתיים? רוצה לשאול משהו שמעניין אותו? אני אשמח להבין אם זה מרושל באמת, או שזה מרושל מוקפד. כאילו,
זה כאילו לא ערוך או כאילו לא מבוים, או שכן יש הקפדה מאחורה על איך שזה עשוי? זה מרושל מתוכנן. זאת אומרת, כשאת אומרת מרושל מוקפד, זה אומר שיש פה איזה מין עדיין הקפדה על אסתטיקה. אין פה הקפדה על אסתטיקה, אבל יש פה הקפדה על תכנון והבנה של מה רוצים לעשות. זאת אומרת, כשאני אומר מרושל מתוכנן, זה לא מקרי לצלם תוכן בתוך רכב בלילה, לדוגמה. או זה לא מקרי לצלם תוכן תוך כדי הליכה ברחוב, עם מראה כזה של כאילו אני באמצע משהו, אבל אני גם, היה לי איזה משהו חשוב לזרוק ולהגיד לכם על הדרך. אז זה כן מרושל, אבל זה מתוכנן. בסדר? זאת התשובה. זה כמובן מתוכנן, זו פשוט בחירה. זאת אומרת, הבחירה צריכה להיות, אנחנו הולכים לייצר תוכן כזה השנה, לא כולם אגב, כן? זה מתאים לא לכולם, זה מתאים להרבה בעלי עסקים, וזה גם ממקום טכני, חוסך לנו זמן, חוסך לנו עלויות, חוסך לנו מאמץ, אבל זה גם ממקום אסטרטגי, שאנחנו מבינים שהעולם הולך לשם עובדתית. בסדר? תודה. יש עוד שאלות לפני שאני ממשיך? יאללה, בואו נמשיך. אוקיי, הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא קאמבק של יוטיוב, כן? מסתבר שיוטיוב עושה קאמבק, וגם הלונג פורם קונטנט, התוכן הארוך עושה קאמבק. אחרי שהתרגלנו כמה שנים טובות לטיקטוקים ורילסים קצרים שהם הדבר המרכזי, אנחנו רואים שברחבי העולם, ואגב גם בישראל זה מתחיל לקרות, התוכן הארוך תופס כיוון חדש. פודקאסטים מצולמים ארוכים ביוטיוב, יש פה מישהו שרואה פודקאסטים מצולמים ארוכים על עסקים ועל פיננסים ועל פרסום ועל שיווק, כן, יש פה ככה, כן. אז פודקאסטים ארוכים מצולמים, או תוכן מאוד מאוד מורכב בכל מיני ערוצים, בעולמות של וולנס ושל פיננסים ושל עוד תחומים, שבעצם תופס תאוצה ההפך ממה שלמדנו. ההפך מהתוכן הקצר, זה לא אומר שצריך להפסיק עם תוכן קצר, כי כמו שאתם רואים, עדיין התוכן הפופולרי ביותר הוא short videos, כן? כתוב פה למטה. מקום ראשון הוא קודם כל סרטונים קצרים, אבל סרטונים הארוכים מתחילים לתפוס תאוצה חזרה, וגם יוטיוב, ושווה לכם לשים לב לדבר הזה. אחריהם כמובן לייבים, תמונות ותוכן בדיירקט. אוקיי, קצת טרנדים במשפיענים ויוצרי תוכן, גם שם יש רעידת אדמה רצינית בעולם הזה, אז בואו נדבר על זה. יש דבר שנקרא de-influencing, תראו את האשטג הזה, כן? de-influencing. היה לנו השנה בישראל סיפור שהוא ממש יושב על הדבר הזה של de-influencing עם תנובה פלוס. מישהו ראה את המוצר הזה, אז זה מוצר של תנובה, שאמרו שהוא אמור להיות כאילו כמו בוסט כזה, טבעי, ומלא משפיענים תידמו אותו, ואז מה קרה? היה גל מטורף של יוצרי תוכן שהם לא משפיענים, שפשוט אמרו, זה פשוט לא נכון, המוצר הזה הוא לא מוצר בריא, יש לו סימונים של סוכר ושל פה ושל שם, וזה בדיוק הדי-אינפלואנסינג הזה, שאנשים, אחרי הרבה שנים של עבודת משפיענים שהם נתקלו בה כבר, מתחילים לאבד אמון במשפיענים. משפיענים מתחילים להישחק באמון שלהם, ואתם רוצים לעבוד עם משפיענים, ואז עולה השאלה, רגע, אז מה האלטרנטיבה? אז יש אלטרנטיבות, בואו נדבר עליהן. האלטרנטיבה הראשונה זה בעצם לבנות מותג ביחד עם משפיען. זאת אומרת, לא משפיען מקדם מותג שלכם, אלא אתם בונים מוצר או שירות או מותג ביחד עם משפיען, שהוא הפנים שלו. בעצם אתם שותפים שלו מאחורי הקלעים, והוא הפנים. אנחנו רואים מלא מלא מקרים כאלה לאחרונה. אחד המותגים האחרונים שהושק, טליה עובדיה, האח הגדול, סלש היום משפיענית אינסטגרם, עם מותג טיפוח חדש שהוא שלה. כמובן, מן הסתם עומדת מאחורי איזו חברה יצרנית, מישהו צריך לייצר את המוצרים, נכון? מישהו צריך למתג אותם, מישהו צריך למפעלים וכו'. ובמקרה כזה יכול להיות שהעסק שלכם, או עסק שאתם עובדים איתו, בעצם יהיה שותף מאחורי הקלעים, שותף שקט של אותו משפיען או משפיענית, והם יהיו בפרונט. הדבר הזה עדיין עובד, ואנחנו גם רואים, אפילו שכששאלו בארצות הברית, קהלים צעירים, אז הם אמרו, שני שליש בעצם מהנסקרים אמרו, אני מוכן או מתכוון לקנות מוצרים של משפיענים. תשימו לב, יש הבדל בין מוצר של משפיען למוצר שמשפיען מקדם. זה שני דברים שונים.
אז אם יש לכם איזשהו עסק או מותג, אתם יכולים לחשוב על איך אתם בונים תוכנית או שירות או מוצר עם המשפיען, ושמים אותו בפרונט, ובעצם הוא יכול להגיד, הדבר הזה הוא שלי, ולא אני מקדם את הדבר הזה, פרסום ממומן בתשלום, ספונסר, אוקיי? אז זה פתרון מספר אחד. הפתרון השני, זה עבודה עם משפיענים נישתיים. מה זה משפיענים נישתיים? יש היום יוצרי תוכן ומשפיענים בנישות הכי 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 ספציפיות שיש, ובדרך כלל יש להם יותר אמון בנישה שלהם. לדוגמה, יוצרי תוכן שמתעסקים רק בחלבון, רק במתכונים עם חלבון. אז אם יש לכם מוצר או חטיף חלבון, יהיה חכם לעבוד דווקא איתם. או יוצרי תוכן ומשפיענים שמתמקדים רק בדברים סופר נישתיים, כמו החבר'ה האלה, שאני אראה פה ככה על שקט במקביל, שהם לדוגמה עושים סקירות למוצרי חלבון, או סקירות לחטיפים יפנים, או סקירות לגלידות רוסיות, כן, דבר אמיתי, רק תוכן על גלידות רוסיות. אז יש דבר כזה. אז ככל שאנחנו נעבוד עם יוצרים יותר נישתיים, יש סיכוי שהאמון ייפגע פחות, ושההשפעה של הקמפיין תהיה גבוהה יותר. אז אמרנו, עבודה עם משפיענים סופר נישתיים, זה דבר שיכול להיות פתרון מעניין. אם יש לכם מוצר נישתי, ופותר לכם את הבעיה שדיברנו עליה של השחיקה באמון. דולב, יש לי טרנד שאלה. הבא, כן, כשאתה אומר עכשיו, איבדו את האמון במשפיענים רגילים, ומה שתופס עכשיו תאוצה זה בעצם משפיעני נישה. תן כמה מילים, איך זה קרה, אם אפשר על פי זה לנתח נגיד מגמות עתידיות של משפיענים. כן, אז בגדול, איך זה קרה? אם יש לך מספר משפיענים, בוא נניח 30 משפיענים שהם המיין, אוקיי? הם המרכזיים בארץ, וכל המותגים והחברות המסחריות והעסקים עובדים איתם. מה שקורה זה שבעצם תדירות הפרסום בעמודים שלהם עולה לכמות לא פרופורציונלית, והם מזגזגים כל הזמן בין מוצרים ומותגים שונים, לפעמים אפילו מתחרים. זה גרם לאיזושהי שחיקה באמון, מה גם שהיו כמה פרשיות, גם בארץ, כמו שאמרתי קודם, עם תנובה בוסט, אתם יכולים ללכת לקרוא על זה, שמה שקרה זה שההמלצה של משפיען התגלתה כלא נכונה, אוקיי? ואז הדבר הזה אפילו היה עוד יותר בעייתי. מצד שני, משפיעני נישה, ובואו ניקח לדוגמה תחום כמו השקעות, אוקיי, או פיננסים או נדל"ן, משפיעני נישה כאלה או יוצרי נישה כאלה, הם נתפסים כמומחים בתחומם, אוקיי? וכשמישהו נתפס כמומחה בתחומו, אגב, גם אם התחום הוא חטיפים יפנים או גלידות רוסיות, כן? אז האפקטיביות של הפרסום שלו בנישה הספציפית שלו תהיה יותר גבוהה. כמובן, ליוצר נישה בתחום הפיננסים לא ניתן לקדם חטיף ביסלי, זה פשוט לא רלוונטי, אבל ליוצר נישה בתחום הפיננסים, כן ניתן לקדם איזשהו שירות שקשור לזה, או איזשהו פרויקט נדל"ני וכולי, וזה יהיה אפקטיבי יותר מאשר עבודה עם משפיען גנרי, מה שנקרא, משפיען כללי. זהו, זאת התשובה. מעולה. עכשיו אמרנו, אלה אלטרנטיבות, יש לנו עוד אלטרנטיבות. אלטרנטיבות נוספות, מישהו אולי היה בוובינר שלי פה גם בנושא הזה, אני רואה פה את מגי, שהיא גם כבר אגב בתחום, זה UGC. מה זה UGC? User Generated Content. בעצם היום, לא חייבים לעבוד עם משפיענים, ואגב, גם אתם לא חייבים להיות רק מנהלי סושיאל, או מנהלי תוכן, או מנהלים של העמודים של עצמכם, אלא אתם יכולים להתפרנס מליצור תוכן עבור מותגים אחרים, גם אם אין לכם עוקבים. הדבר הזה, כמו שאמרתי, נקרא UGC, User Generated Content, תוכן גולשים, ומסתבר שלפי מחקרים, כמעט 80% מהצרכנים אומרים, אנחנו סומכים, כן, סומכים ומאמינים לאותו תוכן UGC, יותר ממה שאנחנו סומכים ומאמינים למשפיענים. והדבר הזה זה מהפכה רצינית. פה בארץ זה ממש בחיתולים, אנחנו ממש ממש בהתחלה של הדבר הזה. ובואו נראה דוגמה כזה לאיך נראה תוכן UGC של יוצרת תוכן, שהיא לאו דווקא משפיענית, אבל המותג משתמש בתוכן שלה כקריאייטיב לקמפיין שלו, או לסושיאל שלו. בואו נראה את זה.
ואז נמשיך. לקנות תכשיטי יהלומים באינטרנט, ככה עושים את זה. בואו תראו, תכירו את ORD, עסק משפחתי ישראלי שמאפשר לכם לרכוש ישירות מהיהלומן בלי תיווך, וככה בעצם מאפשרים קנייה במחירים נגישים. הם מציעים תכשיטי זהב משובצים ביהלומים טבעיים בלבד, באיכות הגבוהה ביותר. השירות שלהם מדהים, הם מלווים אתכם בכל שאלה, בכל התלבטות, עד שתקבלו את התכשיט שלכם. כל רכישה מגובה בתעודה גמולוגית, וכמובן שיש להם משלוחים לכל הארץ. אז אם אתם רוצים לפנק את מי שאתם אוהבים בתכשיט איכותי ובמחיר נגיש, כנסו עכשיו לאתר. אוקיי, בחורה הזאת היא לא משפיענית, אין לה עוקבים, אין לה סוכנים, אבל היא יוצרת תוכן עבור מותגים כמקצוע. זאת אומרת, זה מה שהיא עושה. מייצרת תוכן עבור מותגים כמקצוע, לא כמנהלת הסושיאל, אלא כ-UGC. מה בעצם התנאים במרכאות לאותו נושא של UGC? בגדול, יכולת לחשוב, לכתוב, לצלם ולערוך תוכן. מומלץ גם להיות ככה עם קצת אומץ, ולהיות גם זה שמצולם בפרונט. מותגים מוכנים לשלם היום כסף על זה שאנשים אמיתיים יופיעו בווידאו של הסושיאל שלהם או של הפרסומות שלהם, גם אם אנשים לא מוכרים. התחום הזה הוא אחד הצומחים בעולם, וספציפית בישראל בכלל. יש היום פלטפורמות שמאפשרות את הדבר הזה. בארצות הברית יש דבר שנקרא טיקטוק שופ. מישהו שאל, אברהם שאל בצ'אט, האם זה סוג של שיווק שותפים? אז אני אסביר רגע. בטיקטוק שופ, לדוגמה בארצות הברית היום, כל אחד יכול להחליט שהוא מקדם כל מוצר שנמכר בחנות של טיקטוק. וכל אחד, גם אם הוא אנונימי לגמרי, יכול לקדם את המוצר הזה, ואם הוא מצליח למכור משהו מהמוצר הזה, הוא פשוט מרוויח עליו כסף, והוא מתפקד כמשפיען, או יוצר תוכן לכל דבר, גם אם הוא אנונימי לגמרי. בארץ עדיין אין לנו את הדבר הזה שנקרא טיקטוק שופ, זה בעצם החנות e-commerce של טיקטוק, אבל אנחנו כן מכירים שיש כבר פלטפורמות UGC כאלה, שבהם בעצם יוצרי תוכן יכולים למכור תוכן לעסקים, ועסקים יכולים לקנות תוכן מיוצרים, כמו שאמרתי, שהם לא משפיענים, ושהאמון בהם הוא הרבה יותר גבוה, אמרנו קרוב ל-80%, סומכים על UGC יותר מעל משפיענים. הדבר הזה קיים גם בישראל, זאת פלטפורמה שאני שותף בה, מי שהיה בוובינר קצת מכיר אותה יותר, היא נקראת דיפי, והיא עושה בדיוק את הדבר הזה, הופכת אנשים מוכשרים שהם יוצרים להיות כמו משפיענים, אבל לא משפיענים. אוקיי, אנחנו ממשיכים. בואו נדבר, נצלול עכשיו לפלטפורמות עצמן. קצת טרנדים באינסטגרם ובעיקר שינויים משמעותיים ומעניינים. הדבר הראשון הוא הבשורה הזאת של מנכ"ל אינסטגרם אדם מוסרי, שאומר, הדבר הכי חשוב, או כמעט הכי חשוב היום מבחינת אינסטגרם, הוא כמה פעמים שיתפו בפרטי את הפוסטים שלכם. אוקיי? התפיסה צריכה להיות איך אני גורם לאנשים לשתף את הפוסטים שלי בפרטי. מה זה אומר בפרטי? זה אומר שאני שולח לחבר טוב, או לבת זוג שלי, או למשפחה שלי, ואומר, וואי, אתם חייבים לראות את זה, או יואו, איך לא הכרנו את המקום הזה, או את הדבר הזה, או את המוצר הזה, או יואו, הנה סרטון, או מערכון שאנחנו מזדהים איתו, כי אנחנו בדיוק ככה גם. זאת אומרת, למצוא את הנקודות הקטנות האלה שגורמות לאנשים לשתף דברים בפרטי, והנה מה שאמר אדם מוסרי, בואו נשמע את הווידאו שלו, ואת מה הוא אומר בעצם על דבר שנקרא share per reach, שיתופים חלקי תפוצה. Some advice. One of the most important signals we use in ranking is sends per reach. So out of all the people who saw your reel or your photo, how many of them sent it to a friend in a DM? At Instagram, we're trying to be a place where people can be creative, but in a way that brings people together. We want not only to be a place where you passively consume content, but where you discover things you want to tell your friends about. A reel that made you laugh so hard you wanted to send it to your brother or your sister. Or a soccer highlight that blew your mind and you wanted to send it to another fan. That kind of thing. So don't force it as a creator, but if you can, when you're making content, think about making content that people would want to send to a friend, to someone that they care about. And it will help you reach over time. More advice to come. Great advice. Peace. Sends per reach. זה המנכ"ל של אינסטגרם, מי שלא עוקב אחריו, לא יודע, לא מכיר, אדם מוסרי באינסטגרם, כל העדכונים הכי חדשים זה תמיד אצלו. אוקיי, בואו נמשיך.
דבר נוסף שנחשף השנה לקראת 2025 זה איך עובד האלגוריתם של אינסטגרם רילס, ובעצם אנחנו רואים פה ממש איזה מין לופ כזה שמסביר לנו איך זה עובד. אז בגדול, כל ריל שאתם מעלים לאינסטגרם, הוא עובר דבר שנקרא content understanding. אינסטגרם מנסה להבין במה עוסק הסרטון שלכם. וברגע שהיא הבינה במה עוסק הסרטון, היא פשוט דוחפת אותו רק לאנשים שהיא חושבת שיתעניינו בו, שהם לא עוקבים שלכם בכלל. שימו לב, הם אנשים שפשוט מתעניינים בתחום של הסרטון הזה. אוקיי, לדוגמה, אם אני מעלה תוכן בנושא של AI, ויש הרבה אנשים שמתעניינים בזה וצורכים תוכן סביב זה, הם יצפו בתוכן שלי ברילס, למרות שהם לא עוקבים אחריי ולא בהכרח מכירים אותי. אז אחרי שאינסטגרם מבינה במה עוסק הסרטון, היא דוחפת אותו לאנשים שקודם כל יכולים הכי הרבה להתעניין בו, ואחר כך היא מגדילה את המעגלים יותר ויותר, עד שזה מגיע ל-all audience, לכל הקהלים. וזה עובד בדיוק כמו בטיק טוק, כן? ממש כמו טיק טוק, אחד לאחד, אז זה האלגוריתם של רילס נכון להיום. דבר נוסף מעניין שקורה באינסטגרם זה קהילות הברודקאסט, בעצם ברודקאסטים, ערוצי שידור באינסטגרם. אנחנו יכולים לראות פה דוגמאות כבר מישראל של קייסי, מי שזוכר אותה, היא הייתה בהישרדות, שיש לה ערוץ ברודקאסט מאוד מאוד חזק, והשקעות לעצלנים, שיש לו ערוץ ברודקאסט מאוד מאוד מצליח, והדבר הזה יהפוך לכלי פרסום בעצם. אנחנו נוכל לייצר ברודקאסטים לעמודים שלנו, או לעבוד עם כאלה שכבר יש להם ברודקאסט חזק, ולפרסם אצלם. כמו שעושים בטלגרם. אם אתם נמצאים היום באיזו קבוצת טלגרם כזאת של החדשות, ואתם רואים שמדי פעם יש שם פרסומים, אותו דבר בדיוק יהיה באינסטגרם, בתוך הערוצים האלה שנקראים ערוצי ברודקאסט באינסטגרם. הדבר הזה כבר זמין בארץ, קורה בארץ, ותחשבו גם עליו כמדיה לפרסום. אולי לא חשבתם על זה עד היום, אבל זה יהיה מאוד מאוד יעיל, אם מדובר פה בסוף במשהו שהוא ישירות לצרכן, direct to consumer, והוא הרבה יותר אפקטיבי מבחינת אחוזי ההמרה שלו והפתיחה שלו. Creator Marketplace, מי שרוצה לעבוד בכל זאת ככה עם משפיענים באינסטגרם, אז כבר עכשיו נפתח בישראל ה-Creator Marketplace של אינסטגרם, זה נקרא, כמו שזה נקרא, אינסטגרם Creator Marketplace, ואפשר למצוא שם משפיענים באינסטגרם מישראל ומהעולם, ובעצם לנתח את העמודים שלהם, את הנתונים שלהם, ולהחליט אם אנחנו רוצים או לא רוצים לעבוד איתם. הדבר הזה הוא חינמי, והוא נמצא בממשק ניהול שלכם של המטה, מי שמכיר את המטה ביזנס. בתוך המטה ביזנס יש Creator Marketplace, כמובן רלוונטי רק לחשבונות עסקיים, מי שיש לו עמוד עסקי. ומהצד השני, אם אתם משפיענים גדולים כבר היום באינסטגרם, אז אתם יכולים להצטרף, לבקש בקשה להצטרף ל-Creator Marketplace כמשפיענים, כדי שעסקים ומותגים יוכלו למצוא אתכם. קצת על יוטיוב. מה חדש ביוטיוב? אז בתכלס דבר אחד מרכזי, וזה יוטיוב שורטס. ומה מסתבר לפי מחקר עדכני של יוטיוב? הם אומרים לפחות, כן, יש פה גם למטה את המקור, הם אומרים 40% מהמשתמשים של שורטס, הם לא נמצאים לא בטיקטוק ולא ברילס. זאת אומרת, מה הם אומרים לנו? אם אתה לא משתמש ביוטיוב שורטס, אתה מפספס קהל שלא נמצא בשום מקום אחר. עכשיו, מבחינתכם זה לא בעיה להשתמש ביוטיוב שורטס, כי אתם בסך הכל צריכים לקחת את הוידאו שהעליתם כבר מטיקטוק או מרילס, ולהעלות אותו גם לשורטס, וזו הזדמנות מאוד מאוד מעניינת, והיום גם נותנים הרבה מאוד חשיפה בשורטס, אז תנצלו את הדבר הזה, גם ב-25 זה ימשיך לגדול, וכמו שאתם רואים, יש שם קהל ייחודי. וגם ה-AI, אפשר לא לדבר עליו, הגיע ליוטיוב, והיום בתוך ערוץ היוטיוב שלכם, מי שככה, יש לו כבר ערוץ פעיל, או מי שיפתח ערוץ, יכול לגלות בתוך אזור האנליטיקס שלו, את הדבר הזה שנקרא השראה, שמאפשר לכם לקבל רעיונות לסרטוני יוטיוב בערוץ שלכם, לתן לכם רעיונות בהשראה מערוצים אחרים, ואני ממש ממליץ להשתמש בזה, אם יש לכם ערוץ יוטיוב, או שתכננתם לפתוח השנה ערוץ יוטיוב, להיעזר בכלי הזה, כי הוא ממש מוצא לכם את כל ההשראה והרעיונות מתוך יוטיוב, בנישה שלכם, באמצעות בינה מלאכותית, וכמובן שזה בחינם. אוקיי, טיק טוק, איך אפשר בלי טיק טוק? מי שמכיר אותי יודע שזו הפלטפורמה המועדפת עליי כבר כמה שנים טובות, וקוראים שם כמה דברים מאוד מעניינים, שהדבר הכי גדול והכי משמעותי זה Search is the new social, וטיק טוק is the new Google. כן? טיק טוק זה הגוגל החדש,
בואו נבין קצת את הנתונים. אז מסתבר שאנשים בגילאי ג'ן זי, כן, עד גיל 28, 64% מהם מחפשים על בסיס קבוע בטיק טוק, וכמעט 50% מהמילניאלס, כן, 30 מחפשים בטיק טוק כמנוע חיפוש לכל דבר. וכמובן, ככל שהגיל עולה, אז אנחנו רואים פחות שימוש בטיק טוק כמנוע חיפוש, אבל כמגמה זאת מגמה שהולכת ועולה כל הזמן. 1 מתוך 10, כן, 1 מתוך 10 ג'ן זי, כן, חבר'ה עד גיל 28 אמרו, אני משתמש קודם כל בטיק טוק, לפני שאני משתמש בכלל בגוגל. טיק טוק מבחינתי זה המנוע החיפוש הראשי שלי, לא המשני שלי. מה אנשים מחפשים בטיק טוק? אז מה שאנשים מחפשים בטיק טוק מסתבר, מופיע לכם פה מול העיניים. הדבר הראשון זה מתכונים, הדבר השני זה מוזיקה חדשה, הדבר השלישי זה DIY, כן, עשה זאת בעצמך וטיפים, עצות והשראה של אופנה, workout routine, כן, שגרות של אימונים, beauty advice וכו' וכו'. אז תשימו לב למה אנשים מחפשים בטיק טוק, ותנסו ליצור תוכן על מה שאנשים מחפשים בטיק טוק. זאת אומרת, תבינו מה הם מחפשים, ואת התוכן שלכם תיצרו על מה שהם כבר מחפשים. אל תנסו להמציא את הגלגל, להפך, תנסו להתחבר ולהתגלגל עם הגלגל. אז טיק טוק כמנוע חיפוש, ובכלל סושיאל כמנוע חיפוש, אינסטגרם וטיק טוק ויוטיוב כמנוע חיפוש, הדבר, ככה ב-2025, קריטי להתייחס לזה ככה, להבין מה אנשים מחפשים, ולשלב כמה שיותר ביטויים בטקסט שלנו ובהשטגים שלנו, כדי שימצאו אותנו בחיפוש. אגב, זה לא נכון רק לאורגני, זה נכון גם לקמפיינים ממומנים, שמסתבר שהיום טיק טוק השיקו אפשרות לפרסום ממומן בחיפוש שלהם, לפי ביטויים, ממש כמו בגוגל, מי שמכיר את הקידום בגוגל, אז אפשר לבחור ביטויים לקידום ממומן בחיפוש של טיק טוק. בעצם, אם אני נגיד מגדיר את המונח שיווק, ואני רץ עליו בחיפוש של טיק טוק, אז כל מי שיחפש שיווק יוכל לראות את המודעה שאני יצרתי בטיק טוק בצורה ממומנת, ומסתבר שזה מעלה 20% יותר את האמרות, אוקיי? 20% יותר מחירות, 20% יותר לידים בטיק טוק, אם אתם משתמשים בכלי של הפרסום בחיפוש, ולא רק בכלי של הפרסום הרגיל בטיק טוק, הפרסום בפיד, מה שנקרא. שאלות? אם יש, זה הזמן לשאלות. אני גם מסתכל ככה בצ'אט, אני אענה על מה שקודם כל שאלו בצ'אט. אז דבר ראשון, האם כל אחד יכול לפתוח ברודקאסט? כרגע מי שיכול לפתוח ברודקאסט זה קריאייטורס, יוצרי תוכן, ולא עסקים. בקרוב יפתחו את זה כנראה גם לעסקים, כי הם אמרו שהם כבר אמורים לעשות את זה. אתם יכולים לבדוק בפרופיל שלכם באזור ההודעות הפרטיות, אם יש לכם אפשרות לייצר ערוץ ברודקאסט, זה לא פתוח עדיין לכולם, אבל זה נפתח לאט לאט לכולם. שאלו פה אם יש פלטפורמה מומלצת לשיווק מוצרים דיגיטליים, מה נגיד כרטיסי ברכה מעוצבים. ברמת העיקרון, אני מניח שהייתי עושה קמפיין direct response, כן, קמפיין ממומן, מוכוון המרות, באי-קומרס, בטיק טוק, אינסטגרם ובפייסבוק. זה המיקומים המרכזיים בעיניי. שאלו פה איך מפרסמים בטיק טוק בתור שיווק, לא הבנתי. טוב, זה תורה אחת שלמה. אפשר לפרסם בטיק טוק בצורה אורגנית, דרך תוכן, לייצר תוכן מעניין שמושך אנשים וגורם להם להתעניין ולקבל ערך מהעסק שלנו כדי שהם ירצו לפנות אלינו, ויש את האופציה של קידום ממומן, זה בעצם להציע את עצמנו במסה הרבה יותר רחבה ובמטרה הרבה יותר ספציפית, לא דרך תוכן אלא ממש דרך קמפיין ממומן בווידאו, כמובן, אנחנו מדברים על בעיקר וידאו. אוקיי, נמשיך לדבר הבא, ובתוך טיק טוק יש לנו את אזור הטיק טוק סטודיו, זה בעצם הממשק של ניהול העמוד שלכם בטיק טוק, כמו שיש את הניהול במטה, יש ניהול בטיק טוק, והם הוסיפו כמה פיצ'רים חדשים שאתם חייבים להכיר. הדבר הראשון זה פיצ'ר שמראה לכם באיזה משפיענים ויוצרי תוכן הקהל שלכם צפה, זה מראה לכם באיזה פוסטים הקהל שלכם צפה, וזה מראה לכם אפילו איזה תגובות הגיבו לכם לפוסט הכי הרבה פעמים. לדוגמה, אנחנו רואים פה מותג, לא חשוב איזה, שהמסה הכי גדולה של התגובות שהגיבו לו זה לא כשר. עכשיו,
תפיסה ל-2025 זה לא רק לשאוף לכמה שיותר תגובות ולייקים, זה לשאוף לכמה שיותר תגובות רלוונטיות, תגובות חיוביות, לא כמה שיותר תגובות נקודה. כי אם יש לנו 2,000 תגובות וכתוב לא כשר, זה נחמד שיש לנו 2,000 תגובות, אבל התגובות האלה הן תגובות נגטיביות, תגובות שליליות, או לא חיוביות, זה לפחות הסיפור, ולכן אנחנו צריכים היום להבין מה מגיבים לנו, ולא רק כמה מגיבים לנו, ואת זה אתם יכולים לעשות עם הכלי שנקרא טיקטוק סטודיו, בחינם, נכנסים בגוגל, רושמים טיקטוק סטודיו, ויכולים להשתמש בזה. טוב, אז אתם אומרים, רגע, אז מה עושים ב-2025 כדי להתנהג נכון ולהתאים את עצמנו לאלגוריתמים ולשינויים? אז אני קורא למודל הזה מודל 4 ה-S, והדבר הראשון שכדאי לעשות הוא קודם כל לחשוב על התוכן שלכם כתוכן שקל לחיפוש, כן? תייצרו תוכן שאנשים יוכלו למצוא אותו בחיפוש. זה אומר, תוכן שעונה לאנשים על שאלות. תוכן שמבוסס על דברים שאנשים כבר מחפשים. תוכן שמבוסס על מילות מפתח ועל השטגים וטקסטים מאוד מאוד מסוימים, אחרי שחקרתם ווידאתם ובדקתם מה אנשים מחפשים בכל פלטפורמה. דבר שני, זה תוכן סטיקי, כן? ה-S השנייה מתוך 4 ה-S, תוכן סטיקי, דביק, תוכן עם הוק חזק שמייצר קשב וגורם לאנשים להישאר איתנו עד סוף הסרטון שלנו. אתם צריכים שהתוכן שלכם יצדיק את המשך הצפייה. תמיד לפני שאתם מעלים תוכן, תחשבו האם בן אדם הולך לסיים את הסרטון הזה, ואם התשובה היא לא, תנסו לחשוב איך אני גורם לו להתאפס ולהישאר איתי. אז תוכן שאפשר למצוא אותו בחיפוש, תוכן שהוא תופס אנשים ומחזיק אותם איתנו לאורך זמן, זה דבר מאוד מאוד חשוב, גם ברמת האלגוריתם והחשיפה. תוכן שטיף, shareable, תוכן שקל לשתף או אנשים רוצים לשתף. זה יכול להיות טיפים, זה יכול להיות כל מיני סודות, זה יכול להיות נוסטלגיה, זה יכול להיות תוכן מצחיק שמייצר הזדהות עבור העסק או המותג, או כל דבר שאנשים אוהבים לשתף. הומור, טיפים, סודות, מדריכים, ותמיד תזכרו להוסיף גם קריאה לפעולה בסוף התוכן. מה זה קריאה לפעולה? שתפו את זה עכשיו עם 3 חברים שחייבים לראות את הטיפ הזה, כן? אל תשכחו את הקריאה לפעולה. קריאה לפעולה בסוף סרטון מעלה את האחוזים של השיתוף באחוזים מטורפים. אז אמרנו, תוכן שאפשר למצוא בחיפוש, searchable, תוכן שגורם לאנשים להישאר איתנו, סטיקי, תוכן שאנשים ירצו לשתף בפרטי, shareable, והדבר האחרון זה תוכן socially relevant, רלוונטי חברתית, רלוונטי תרבותית. דיברנו פה קצת על כל מיני מגמות שהיו, כן? מגמות תרבותיות. תנסו תמיד להבין את התרבות שקורית בכל פלטפורמה, ותראו איך אתם מתחברים אליה. לא רק טרנדים חד פעמיים, אלא חיבור יותר עמוק לתרבויות, לשפות, לשיחה היומיומית שקורית בסושיאל, ואת זה אפשר לעשות עם כמה כלים. רשמתי לכם אותם פה, שווה לכם לרשום לכם אותם. כל הכלים האלה בחינם. הכלי הראשון נקרא טיקטוק קריאייטיב סנטר, זה כלי שמגלה לכם טרנדים בהשטגים. הכלי השני נקרא Creator Search Insights, גם הוא בטיקטוק. כלי חדש, נפתח בישראל ממש עכשיו, ואפשר לראות בו בעצם מה אנשים בישראל מחפשים בטיקטוק. וגם באינסטגרם יש לכם כלי שנקרא אינסטגרם אינספיריישן, תחפשו את זה אצלכם בעמוד, אינסטגרם אינספיריישן, ותוכלו לראות מה מעניין אנשים היום, ואיך אתם מתחברים לזה כמותג או כביזנס. טוב, what's next? מה הדבר הבא? אז הדבר הבא, אצל דור ה-Z בארצות הברית וגם בישראל, ככה לאט לאט, זה דיסקורד, וכמובן ערוצי וואטסאפ. אז כשאתם חושבים על סושיאל, אל תחשבו רק על פייסבוק, אינסטגרם ואולי טיק טוק או יוטיוב, תחשבו גם על איך אתם יוצרים צ'אנל, ערוץ בוואטסאפ, ובהמשך אולי אפילו בדיסקורד. מי שלא יודע מה זה דיסקורד, שווה לכם לחקור על זה אחרי ההרצאה. אם יש לכם דיסקורד או אם אתם נמצאים בדיסקורד, הרווחתם. הפלטפורמה הזאת צוברת תאוצה מטורפת בעולם וגם בישראל, ואתם צריכים לדעת להיות גם שם כמפרסמים ובעצם בכל מקום שהוא תמיד רלוונטי.
טוב, What's Next אחרון, ככה משהו עתידני, זה הסרטון הבא שאני אראה לכם עכשיו. בואו נראה את זה, ואז נדבר על זה. Hey, jumpin'. I'm Avi. Dolev created me using TikTok Symphony. Pretty wild, huh? נראה את זה שוב, מי שלא קלט. Hey, jumpin'. I'm Avi. Dolev created me using TikTok Symphony. Pretty wild, huh? אוקיי, הבחור הזה שראיתם פה, אני יצרתי אותו היום עם AI, ובעצם יש פלטפורמה חדשה חינמית של טיק טוק, היא נקראת טיק טוק סימפוני, מה שמופיע לכם פה על המסך. יש שם מאות אבטרים, אנשים שנראים אמיתי לגמרי, ב10 שפות שונות, ואתם יכולים בעצם לכתוב להם את התסריט, והם פשוט יגידו כל מה שאתם תרצו שהם יגידו, גם לקמפיין ממומן, גם לתוכן שוטף. האם זה עובד בעברית? זה עוד לא עובד כל כך טוב בעברית, בטח בקרוב כן, אבל זה כבר עובד מעולה היום באנגלית, בערבית, בספרדית, בגרמנית. אז אם אתם עושים שיווק בינלאומי, אתם יכולים כבר עכשיו ללכת להשתמש בזה, זה בחינם, קוראים לזה טיק טוק סימפוני, וזה כלי מטורף. יכול להיות שזה יחליף, אגב, גם את היוצרים והמשפיענים בעתיד. מקווה שלא, אבל יכול להיות שכן. חברים, לסיום, תכף אנחנו נעשה סשן של שאלות, כל מי שירצה לשאול כל שאלה שהוא רוצה מוזמן לשאול. לפני זה אני אתן לכם ככה כמה מילים על הסדנאות האלה שהולכות לקרות בקרוב בג'אמפין. אנחנו מדברים על 4 סדנאות מעשיות בעולמות של AI, מתאים גם למתחילים שלא מנוסים בכלל בתחום, וגם לחבר'ה שרוצים ככה יותר לתרגל או להשתפשף או לשפר את היכולות של הפרומפטינג שלהם, גם בעולם של תוכן, גם בעולם של עיצוב, בעולם של וידאו, וגם בעולם של אסטרטגיה עסקית של מחקר באמצעות בינה מלאכותית. יש לכם פה למטה קוד קופון מיוחד, רק להכשרה הזאת ספציפית ולוובינר הזה ספציפית, של 10% הנחה להכשרה. זה הקוד שמופיע פה למטה. אתם יכולים לצלם מסך או להעתיק אותו ולהשתמש בו בוובסייט. תכף ישימו לכם בצ'אט. אני עכשיו הוספתי את הקישור לאתר עצמו, ועכשיו אני מוסיפה לכם את הקוד הנחה של 10% הנחה, וזה בלעדי למי שנמצא בוובינר הזה. שווה. אז תכף ישימו לכם... כבר שמתם פה רוק. כן, סוג של... יש פה רוק. זה סטיקי, זה סטיקי. זה רגע באמת על הדבר הזה. זה הדבר. אובייקטיבית. אגב, גם אני מרצה שם. לא רק אני, גם אני מרצה שם. אז אני ועוד מרצים נוספים. בנושא הזה יהיה לכם תכף לינק פה בצ'אט, והקוד מופיע למטה. טוב, עכשיו יש זמן לשאלות. כל מה שאתם רוצים לדעת לקראת שנה הבאה, על תוכן, סושיאל, טרנדים, מגמות, משפיענים וכל מה שנגענו בו, מוזמנים לפתוח מיקרופון ולשאול בכיף כל מה שתרצו לדעת. זה הזמן. שאלה לי. כן. איך אנחנו יכולים לדעת מה הקריטריונים של הפתיחת צ'אנל דרך האינסטגרם? אז אוקיי, בגדול, לפי מה שאני יודע נכון להיום, הקריטריונים, נגיד, הם לא רף עוקבים מסוים, אוקיי? אני כן יודע לומר שזה רק כרגע לקריאייטורים ולא לביזנסים, בוודאות. והדבר היחיד שהם אומרים זה נפתח בהדרגה. הדרך היחידה לדעת ספציפית זה אולי דרך איש קשר שעובד במטה, ומניסיוני זה גם כנראה לא יעזור, כי הם יגידו לך זה נפתח בהדרגה. אז זאת התשובה בגדול. זאת אומרת שיכול להיות, עכשיו אני מנהלת סושיאל לכמה לקוחות, יכול להיות שאצל יוזר אחד יהיה ואצל יוזר אחר לא. כן, כן, כן. כמו שהם פיצ'רים אחרים שלקח זמן להתעדכן. זה ממש אקראי, בדרך כלל זה נפתח לחשבונות יותר גדולים. זאת אומרת, אם אתם מנהלים היום עמודים ללקוחות, והם עמודים שהם לא ביזנס, אלא הם במצב קריאייטור, אז כן, הגדולים יותר יש להם יותר סיכוי שיפתח להם אופציה כזאת. אגב, דיברתי קודם על הקריאייטור מרקט פלייס, על המרקט פלייס של המשפיענים באינסטגרם, שהוא גם הוא בחינם וחדש, גם זה נפתח קודם כל לעסקים גדולים, ואחר כך ליותר קטנים. אז אם אתם מנהלים עמודים של גדולים, אולי כבר נפתח לכם. לכו תבדקו אחרי ההרצאה. השאלה אם עמודים של גדולים, מאיזה... הם לא מגדירים רף ספציפי. הדרך היחידה זה ללכת למטה ביזנס, ללחוץ על כל הכלים, ולראות האם הכלי כבר נפתח או לא נפתח. הם לא אומרים רף. עוד שאלות אם יש, דברים שאתם רוצים לדעת, מעניין אתכם, משפיענים, סושיאל, תוכן.
שאלו פה איפה מוצאים את טיקטוק סימפוני, האם מורידים בחנות האפליקציות. לא, האמת שרק רושמים בגוגל טיקטוק סימפוני, ואז צריך להירשם לטיקטוק סימפוני, זה בחינם, זה רק לעסקים, תשימו לב, זה לא לקריאטורים, אז אתם צריכים להירשם כעסק לטיקטוק סימפוני, וזה בחינם, תרשמו בגוגל ותירשמו, זה במחשב, זה לא אפליקציה, וזה לא בטלפון. עוד שאלות, יש? מישהו? משהו? אם לא... לי יש איזו שאלה, לא ישירות לנושא של הוובינר, אבל רציתי לשאול לגבי טיק טוק או פלטפורמות שנמצאים בהם באמת יותר צעירים, עד גיל 28. האם, אני נגיד מנהלת את עמודי פייסבוק ואת הסושיאל של ארגונים חברתיים, של עמותות ושל תוכניות ממשלתיות, ואני רוצה לדעת אם זה מתאים, אם כאילו צריך להידחף בכוח עם התוכן הזה לטיק טוק, או שזה לא מתאים, זאת אומרת, זה מתאים לגיל, אבל זה לא מתאים לתוכן. קודם כל, ברמת הגיל, טיקטוק התבגרה משמעותית, אנחנו מדברים על ריינג' של 16-36, אוקיי? זאת אומרת, כל עוד הקהל שלנו באזורי עד כמעט גיל 40, ומאזור גיל בני נוער, הוא רלוונטי לפרסום בטיקטוק, וגם ה-ROI, ההחזר השקעה שלו על תוכן ועל פרסום ממומן בטיקטוק יהיה יותר טוב מאשר במטא או ביוטיוב, כספית, עובדתית. וזה דבר ראשון. לכל תוכן, או שיש תכנים שצעירים צורכים אותם במקומות אחרים מאשר טיק טוק, ויש תכנים או מוצרים או שירותים שצעירים צורכים דווקא דרך טיק טוק? טיק טוק מתאימה לפרסום B2C. זאת אומרת, גם אם זאת עמותה, אבל העמותה היא B2C והיא לא B2B, כן? היא לא עמותה שפונה לעסקים, אלא היא עמותה שפונה לאנשים פרטיים, לייצר או מודעות או תרומות או כל דבר אחר. טיק טוק מאוד רלוונטית. יותר מזה, היא מתאימה להעברה של תוכן מורכב, כן? אני יודע שיש פה אולי סקפטיים, אם כן אז חבל, אבל תוכן מורכב עובר טוב יותר מבאינסטגרם, אוקיי, בטיק טוק, מאחר ואנשים בטיק טוק הם laid back, הם יותר מרוכזים, הם לא על הדרך, והם בדרך כלל ערוכים ללשמוע תוכן יותר מורכב, אז עמותה זה סופר רלוונטי לטיק טוק, כל עוד היא B2C, אם היא B2B, נחמד, אך אולי מיותר. טוב, כן. איך אפשר לנהל את כל הרשתות האלה בעצמך, אם אין לך עובדים שעושים את זה, זה נראה שכל היום צריך להיות רק ברשתות ולהעלות תכנים, ואיפה הזמן של העבודה ואיפה הזמן של הכנה ואיפה הזמן של חיים בין לבין. קודם כל, לא סתם יש כל כך הרבה מנהלי סושיאל, וכולם עובדים, אז זה דבר ראשון. דבר שני, ההמלצה שלי כדי לייעל או לחסוך הזמן שאנחנו משקיעים ביצירת תוכן, הוא לייצר בנקים של תוכן וידאו קצר ורטיקלי, זאת אומרת, וידאו מאורך קצר, כפול, לא יודע, 10 סרטונים כאלה בחודש, ולפרסם אותם בצורה זהה בכל הפלטפורמות. זה אומר בטיק-טוק, ברילס, בפייסבוק רילס, ביוטיוב שורטס, בלינקדין וידאו, ב-X, זה בעצם, כל הפלטפורמות האלה מתנהגות היום אותו דבר. זה פיד של וידאו ורטיקלי קצר. אם אתה מייצר תוכן בבלקים גדולים, ואז ממחזר אותו בכל הפלטפורמות, אתה לא צריך לחשוב על תוכן שאתה יוצר לכל מקום במיוחד, זה דבר ראשון. עוד דרך מאוד מאוד קלה, בעיקר לעסקים שהם עסקי שירות, לייצר תוכן מהסוג הזה, זה פודקאסטים. מספיק שאתם מרימים יום צילום אחד של שעה, יוצא לכם מזה 20-30 סרטונים קצרים, ואתם רק צריכים פשוט להעלות אותם בשיטה שאמרתי, לכל מקום, בפורמט קצר וורטיקלי, וזה מביא עבודה במינימום מאמץ. כאילו אתה לוקח סרטון אחד ארוך של נגיד 10 דקות, רבע שעה, מצלם אותו ואז חותך אותו לקטעים? נכון, אם אתה רוצה אפילו יש כלי AI שעושים את זה היום, אני ארשום בצ'אט כלי AI שחותך לבד סרטונים ארוכים, שמתי בצ'אט, חותך לבד סרטונים ארוכים ומוציא לך מלא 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 קצרים כאלה, שאתה לא צריך לערוך אפילו, פשוט תיקח אותם איך שהם ותעלה אותם, אם אתה ממש אין לך זמן, ואם אתה ממש עוד יותר אין לך זמן, גם לכתוב כתוביות, אז שמתי לך עוד כלי עכשיו בצ'אט, שגם שם לך כתוביות. אז הנה, כלי שגם חותך. אז כלי שגם עושה לך כתוביות, אז אתה לא צריך בעיקרון לעשות כלום, רק להצטלם שעה, ויש לך 20-30 תכנים לסושיאל. נשמע טוב. פתרתי לך. טוב, חברים, שיהיה לכם המשך ערב טוב,
תודה רבה, ערב שקט. תודה רבה, דולב. יש לי היה גם בקר. מעניין כמו תמיד. תודה ביי לכם. ביי. אין עליך דולב. אין על דולב באמת. אלוף. תודה, ערב טוב. ביי ביי. ביי, ערב טוב. ביי ביי.